אך תקף ומיד דממה, והנה ניסן בו יסבריסי שולם, הסכום גלר דגול האמיתיס והשלמות, צדמם את הבריאו, פין חוזה הבריאו, בבשר הגיול, צדמת מדוד מלכי משיחי, ופצור הסטייביס, תומת כל היומים, בגשמיס וברוכניס, וברוכניס ובגשמיס ובשלם, גם יוחד בשמחו ובטוב לבו. אז נעזור בקורם נאמת. כשגמר הפנות בדיוק נתת דפור, תמצא גם לזכוס מדפור, עוד נגבטו לפנות. עוד נתת דפור, אני זוכר.